תשי"ד, ירושלים, גאולה, שתי ילדות נולדות בהפרש של שבועיים זו מזו. דורית גולדברגר, בת לבתיה ואיציק, ואילנה פרוינד, בת לשושנקו ואליעזר. שתי בנות, שתי משפחות שכנות, שתי פעוטות שגדלות כתאומות. האלבום מלא בתמונות השתיים ישובות במיטת תינוק אחת, לבושות באפודות סרוגות על ידי אמהות החרוצות. ילדות מופלאה, גן בית יעקב, הפגנות השבס, מרפסת ארוכה שבה נבנו בידיו החרושות של איציק, מקולת מעץ שמולאה במיני עדשים ושועיות, מריבות על הברזל הקטן במעקה הברזל, ובעיקר תחושת חום, משפחתיות, חברות עמוקה. 4 אחר הצהריים היו נפתחות הדלתות, פחות הפכו לאחת. אמהות צורגות, ילדות משחקות, אמהות גם תופרות, עבודות יד ואבות חרוצים מאוד, החוזרים מעמל יומם. ילדות מופלאה, ירושלים של דורית ושלי. רבות בנות עשו חיל ואת עלית על כולנה. דורית ריטלה אחותי, יקרה ואהובה. לכבוד יום הולדתך זה המיוחד ולעוד רבים שהולכים לך את מלוא האיחולים. שתמשיכי להיות חרוצה ונמרצת, יש בך המון רגישות, מאור פנים, תשומת לב ונתינה לכל הסובבים אותך. והכל מתוך צניעות, טוב לב, בשקט ובשלווה. את מודל להערצה והערכה. עלייך נאמר טוב שם משמן טוב. את זכית להקים יחד עם דני משפחה נפלאה, במסירות, בנאמנות ועם המון אהבה. את יכולה להתגאות, יש לך על מה. יהי רצון שתזכי לעוד שנים רבות, טובות ומאושרות, עם בריאות איתנה, עשייה מבורכת, יצירה, שמחה. רוב נחת מכל המשפחה המקסימה, ואי אפשר שלא לסיים בברכת הכהנים. יברך אדוני וישמרך, יאיר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. מזל טוב באהבה רבה מאיתנו. דורית היקרה והאהובה, אחותי הבכורה, מלאת כישרונות, מרובת נתינה וברוכת עשייה. כאחות גדולה, את שורש למשפחה ולבית שמשרה ביטחון. אני רוצה לשתף בחוויה אישית מילדותי. כשהייתי חניך בתנועת הצופים, ויצאתי מדי שנה למחנה קיץ, בשהייה מחוץ לבית בטבע ללא תנאים, הרגשתי תמיד געגועים לבית, וההנאה מהמחנה לא הייתה שלמה. כאשר הדרכתי את הגדוד שלי בצופים ויצאנו יחד למחנה, את כמדריכה ואני כחניך, זו פעם ראשונה שנהניתי מאוד במחנה. הקרבה הפיזית שלך גרמה לי תחושת ביטחון, לא היו לי געגועים הביתה, והיה מאוד מענה. את משמשת כאי של יציבות. בנית יחד עם דני בית חם נפלא. זכיתם לילדים, קלות וחתן מקסימים. ביום הולדתך ה-70 אני רוצה לברך אותך באושר, בבריאות איתנה, בהמשך עשייה וטיפוח הבית, טיפוח המשפחה וטיפוח אישי. מאחל לך עוד הרבה שנים של עשייה, שיהיה בך כוח רב ועם המון הצלחה. מזל טוב, באהבה, נועם. אחותי היקרה, למרות שקשה להאמין, גיל 70 הגיע, ולמרות שנות הכנה רבות, הוא החליט להפתיע. אז לכבוד החלפת הקידומת, מגיע לך עידד. בשעה טובה הגעת לחגוג יום הולדת מיוחד. 7 עשורים מאחורייך, גיל מופלג בהחלט. צברת ניסיון חיים עשיר המשמש אותך בכל עת. מן הסתם, כבר הפנמת מה חשוב באמת בחיים, על מה כדאי להתעקש ומתי לא להרים קשיים. כבר הבנת שהמשפחה היא העוגן וגם המפרס המניע, היא המקום להתמלא, היא המקום להרגיע. כבר הבנת שהבריאות חשובה, בלעדיה לא קורה דבר, וכי בהחלטה מחושבת כל יום יכול להיות נהדר. כבר הבנת שהשנים עוברות ולא כדאי לבזבז לריק, וכי שמחה ואהבה בחיים לא יכולות כלל להזיק. מזל טוב על העשור החדש שיהיה בשעה טובה. איחולי יחמים מעומק הלב לבריאות ואושר, המשיכי להיות שמחה ונמרצת, ונצלי כל רגע בחיים להיות חיונית. אוהב המון, אחיך הקטן. מזל טוב ליום הולדתך ה-70,
מאחלת לך הרבה בריאות, שלווה, נחת ושמחות. תמשיכי בכל עיסוקייך, בכל הדברים שאת אוהבת לעשות, ועושה את זה כמו שצריך, ושיהיה לך המון המון שמחות מהילדים, מהמשפחה המקסימה שהקמת לתפארת. אז כל טוב, חיבוק ענק, ושוב מזל טוב. יום הולדת שמח 70 לדורית. דורית, מהרגע שהכרנו אותך, התאהבנו בך. על החוכמה שלך, על האירוח הנפלא שלך, על כל מה שאת עושה לסביבתך. פשוט, אנחנו כבר הפכנו להיות חברות מאז שאנחנו הכרנו. ואנחנו לא מפספסות לדבר פעם בשבוע, פעם בשבועיים. ואנחנו רוצים לאחל לך בריאות טובה, אושר, נחת ממשפחתך. תמשיכי להשקיע בנכדייך ותתני אור לכל סביבתך. יום הולדת שמח. שמח מאוד, הרבה נחת וכל טוב. כל משפחה. דורית היקרה שלנו, יום הולדת שמח. אוהבים אותך. הרבה בריאות, בריאות, בריאות ואושר. לך וכל המשפחה. אוהבים אותך. מחותנת יקרה שלי, אושר ושמחה בבריאות איתנה. הסגולות שלך אינסופיות. את סבתא ואימא מדהימה, והיריעה קצרה מלהכיל את כל הסגולות שלך. אז עוד פעם מכל הלב, יום הולדת שמח. לכבוד יום מיוחד, יום הולדתך ה-70, מעומק ליבנו נרצה לברך אותך, דורית היקרה, שתזכי לבריאות, אושר והגשמת חלומות, לימים מאושרים ולעוד הרבה שנים טובות ויפות. יחד עם דני הנפלא הקמתם משפחה לתפארת. ילדייך ונכדייך הם ההוכחה שההשקעה משתלמת. את מלאה בנתינה ואהובה על כולם, שתתברכי בכל הטוב והמשמעותי, שתהיה עטופה באהבת האדם בכל שתפני. אוהבים מהלב, שפרה ומשה ויצמן. דורית יקרה ואהובה שלנו, מזל טוב ליום הולדתך ה-70. עד 120 שנים מלאות באושר, בריאות, שמחה והמון המון נחת מהילדים, הנכדים והמשפחה המורחבת. אנחנו מודים לבורא עולם שהפגיש אותך איתנו והפך אותנו למשפחה. שתמשיכי להיות מיוחדת, הפועלת תמיד למען הכלל. לא שוכחת אף אחד באף אירוע, תמיד תומכת, מפנקת, מברכת. הקדוש ברוך הוא שם אותך לסייע לזולת ולעשות טוב לכל הסובבים אותך. מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, וכל שתבקשי לא יהי. אנחנו מברכים אותך בהרבה מזל טוב, נחת ואושר עד 120. אנחנו מאוד מאוד מעריכים אותך ואוהבים אותך המון המון המון. אשתי יקרה, מזל טוב מלב אוהב ליום הולדתך המיוחד, בהזדמנות נפלאה להגיד לך כמה שאת מקסימה, מיוחדת וחביבה לכולנו אוהבייך. מאחלת לך המשך שנים טובות ובריאות עם כל בני המשפחה היקרים. רותי. דורית אהובה ויקרה, אשת חיל מי ימצא. ברכת מזל טוב ליום הולדתך ה-70, יום משמעותי ומרגש. קבלי איחולי במלוא התנק, בבריאות איתנה, שמחה ונחת, וכל בני משפחתך היקרה עד 120. נדיבות ליבך והושטת ידך לזולת ידועה לכולנו. אני באופן אישי זוכרת ולא אשכח, כשחליתי הגעת במיוחד לעזרתי במקצועיות ובנועם. את אישה מלאה כרימון, מוערכת וטובת לב, מאחלת שתמשיכי להביא מזור למטופלייך בסבר פנים מאירות, ותמשיכי להיות אהובה על כולנו. אוהבת אותך בכל ליבי, חיבוק חם ממני, יום הולדת שמח, דודה לאה. דורית יקרה, אישה שכולה לב ענק ורגישות. איך נכנסת באופן טבעי כזה להיות המקשרת והדואגת של משפחת גולדברגר המורחבת.
תמיד ראשונה להציע עזרה, לטפל, לדאוג לכל בן משפחה באשר הוא. בשמחה, ולא עלינו גם בעצם. מתייצבת בשקט, בענווה, ועושה את כל שניתן עבור האחר. דורית יקירתי, דני ואני מאחלים לך יום הולדת שמח, בריאות ואושר, ובעיקר הנאה ושמחה מהילדים הגיבורים שלך והנכדים המקסימים, ומי ייתן וניפגש בשמחות בימים טובים יותר ושקטים. אז מזל טוב ובריאות. דורית היקרה, רצינו לאחל לך מזל טוב במלאת לך 70 אביבים, וגם להגיד תודה. תודה על האכפתיות, תודה על הלב הגדול מלא אהבה, תודה על הפרגון, תודה על היחס והדאגה לכל אחד ולכל פרט, לעזור ולסייע בכל עת. תזכי בעזרת השם לעוד הרבה שנים של עשייה ונחת עם משפחתך בבריאות טובה, ויהי רצון ונזכה כולנו לישועות ולנחמות ושלום על ישראל. מזל טוב. אני רוצה לברך אותך בהתאם לאותיות השם שלך. דוברת טוב ודברי אמונה וביטחון בהשם, ואת אשת מעשים טובים כמה שיותר. יש לך רצון עז להיטיב עם כל אחד ואחת, מגדול ועד קטן. ידייך הם ידי זהב, ותורת חסד על לשונך ובמעשייך. מזל טוב ועד 120 שנה. אני ממש אוהבת אותך. דורית, חברתי היקרה, זכורני את היום המיוחד והחווייתי שבו התוודענו זו לזו במחלקת יולדות שבהר הצופים במשך 3 ימים שהיינו זו לצד זו, והחברות שלנו הפכה להיות חברות של אחות אכפתית, רגישה וקשובה. כבר אז גיליתי כמה משמעותית את לי ולחיי ולחיי סובבייך, ושאת מלאה בחסדים קטנים וגדולים, ואת חיה חיים של משמעות ושל ראיית הטוב. זכיתי שאת לי חברה כאחות, מאחלת לך עוד שנים רבות של עשייה ונתינה. אוהבת אותך עד בלי די. דורית היקרה, מזל טוב, הצטרפת למועדון שלנו של בני ה-70. אני כל כך שמחה שאנחנו חברות כבר הרבה שנים, ואני פשוט נהנית ממך, מהאישיות שלך, מהשיחות שלנו, מהמיוחדות שלך, מההתעניינות שלך בכל דבר והמחויבות שלך. חזקי ואמצי, המון מזל. דורית יקרה, את מבחינתי המרפאה בעיסוק האולטימטיבית הטובה ביותר שיכולה להיות. אני תמיד לאורך כל הדרך ידעתי שכשאני מפנה ילד לטיפול אלייך הוא בידיים טובות. אז אני מאחלת לך המון מזל טוב ורק טוב בחייך עם סביבתך הקרובה. כל טוב. דורית יקרה מאוד, שלום לך. כבר חלפו 50 שנה מאז שאנחנו מכירות. זה היה שלמדנו ריפוי בעיסוק, אני בדיוק עליתי ארצה, והאמת שלא הבנתי כמעט שום דבר ממה שדיברו, ואת היית המתרגמת שלי, וגם אחת החברות הראשונות שלי שרכשתי בארץ, ואני עדיין אסירת תודה לך. אני רציתי לאחל לך יום הולדת שמח, הרבה בריאות והרבה נחת מהמשפחה, ושניפגש רק באירועים משמחים. אז שיהיה לך יום נפלא עם המשפחה שלך. מזל טוב. דורית יקרה, איזה יופי לאחל לך מזל טוב לרגל יום הולדתך ה-70.
את לימדת אותי כל כך הרבה תורות, הן בתחום האישי, לא לפחד כלל, לא להתייאש. את כל כך פה בשביל כולם, ואני יודעת שאני תמיד בלב שלך ואת תמיד בלב שלי. אני אוהבת אותך, תהני מהמשפחה הנפלאה שלך, ורק הרבה שנים נוספות של בריאות ונחת. דורית, מזל טוב על היום הולדת המיוחד הזה. אני רוצה לברך אותך עם הרבה בריאות והרבה שמחה והרבה אפשרות ליהנות מהמשפחה הנפלאה שלך. אז ממש תודה רבה רבה והרבה שנים של בריאות עם המשפחה. מזל טוב. דורית היקרה ואהובה מאוד מאוד, אני רוצה לאחל לך המון המון מזל טוב ועוד הרבה הרבה שנים של בריאות, של נחת, של שמחה, של שפע, של רק טוב. לדורית התלמידה, שהיא בעצם המורה, אישה שיש לה כל כך הרבה אור, כל כך הרבה נתינה, ונותנת בכזה שפע אינסופי ובאהבה ומכל הלב. זהו דורית יקרה שלנו. הגעת לגיל שאפשר לבחור תפקידים שטרם מימשת בהם וטרם כיכבת בהם. לדוגמה, תפקיד שלא בא לך. או למשל תפקיד של הפרינססה. אנחנו מבקשות לאחל לך ליום הולדתך ה-70 בריאות, אושר והנאה עם דני ועם כל השבט הענק והעצום שהקמתם. וגם עם עצמך. מזל טוב. מזל טוב אוהבות. דורית יקרה, מזל טוב ליום הולדת 70, שתזכי להרבה שמחה ונחת רוח ונחת מהילדים ובריאות והצלחה בכל העניינים, ובעיקר להרבה רוחניות ופנימיות. וענת, אפשר גם קצת משהו? יאללה, תגידי לה. מזל טוב לדורית היקרה. תזכירי שגיל 70 זה רק ההתחלה. עכשיו יש זמן, פנוי. מעודדת גם אותנו. כבר יש נחת מהילדים ברוך השם, ואפשר להתחיל. קדימה, שיהיה מזל טוב, הרבה החלטות טובות והרבה השפעה טובה על הסביבה. אמן, אמן. ואמרנו ללמוד חסידות, לא לשכוח. ללמוד חסידות. מזל טוב. דורית יקרה שלי, פרח נדיר, חברתי והקולגה היקרה שלי, אני מאחלת לך יום הולדת 70 שמח ומאושר, שתמיד נשאר צעירות ברוחנו, ושיהיה לנו כוחות לעבוד עם ילדים ועם משפחות מיוחדות, שנקבל הרבה סיפור גם מהמשפחה הקרובה והאישית שלנו, כמו שיש לך. אז בשבילי מקור להשראה, לחברות. דורית המרחפה והאישות שלי, והייתי ביחילוב והייתי חלש, ואז הלכתי לדורית, היא עשה לי אותי חלק. לכבוד יום הולדתך ה-70, אז המון מזל טוב, את ממלאת תפקיד מרכזי מאוד מאוד עבורי. ערב טוב, 70 זה יין שהולך ומשתבח ככל שעובר הזמן. יין זה גם בגימטריה סוד, לכן נכנס יין יצא סוד. סוד זה היכולת לראות את המעבר, לחפש את הבסיס של הדברים, כמו היין שהוא בעצמו מסתתר בתוך הענבים עד שהוא בוקע החוצה ומתגלה הסוד. בעל שם טוב אמר שאור בגימטריה רז, מי שיודע את הסוד של כל דבר, כל מאיר לו. אז דורית, את אישה שתמיד מחפשת את הפנימיות, את המעבר, חוקרת, רוצה לדעת את הפנימיות של הדברים, את האור הפנימי של הדברים, שקדוש ברוך הוא יעזור ותאירי, יאיר לך את האור הפנימי של החיים שלך, נחת מהילדים שלך, מהנכדים שלך, מכולם בעזרת השם.